שלום חבר'ה, מיינקראפט. חפרתם לי בשכל עם מיינקראפט, רציתם שאני אשחק מיינקראפט, אני משחק מיינקראפט. אני משחק מיינקראפט לפלייסטיישן 3. יצא עכשיו מיינקראפט פלייסטיישן 3 אדישן, כמו שאתם רואים, זה כתוב למעלה. אני אף פעם לא מבין באיזה צד זה. אני מאמר שזה כאן. בטח טעיתי. מיינקראפט פלייסטיישן 3 אדישן יצא עכשיו, זה רק הדמו. הורדתי, בכל זאת, אני לא הולך לקנות אותו כי יש לי אותו כבר למחשב, קניתי אותו 3 פעמים, פעם אחת לעצמי, פעם אחת לקרין, ופעם אחת לאחיינית הנהדרת שלי ספיר. היי ספיר, אם את רואה את זה. אז מיינקראפט, יש לי אותו גם לאקסבוקס, איפשהו פה, יש לנו הרבה משחקים. אני לא יודע, הוא נעלם לי עכשיו, אבל בואו נשחק, בואו נראה. מיינקראפט לפלייסטיישן 3, play game initializing server generating spawn area. זה קצת מפתיע שרק עכשיו מגיע מיינקראפט לפלייסטיישן 3. אני חושב שהפלייסטיישן 3 זה האחרון שמקבל אותו, יש אותו גם אפילו לאייפד ולאייפון ולכל מיני דברים כאלה, ולאקסבוקס כמובן כבר הרבה זמן. אז בואו נראה, באקסבוקס הוא מאוד נחמד, אני תמיד תהיתי איך אפשר לתרגם את המשחק הזה לשלט, והם עשו את זה נחמד, הם עשו את זה מאוד נחמד. Generating spawn area, כמה זמן לוקח לך? זה לוקח יותר זמן מהמחשב, זה מוזר. Really? עוד? תודה רבה. וואי, press start to join game. אין פה כרגע. טוב, בדקתי קצת את הדמו הזה, הוא טיפה שונה מהדמו של האקסבוקס. שינו, הם בנו קצת אחרת. Minecraft is a game about placing blocks to build anything you can imagine. At night, monsters come out, make sure to build a shelter before that happens. Press X to continue. זה בהחלט דרך פשטנית מאוד להסתכל על Minecraft. Use L to look up, down, and around. טוב, זה בהחלט מיינקראפט, אין מה להגיד. נותנים לנו פה שלטר הרוס כזה, כשכבר מדגים לנו קצת איך אפשר לראות. Sprint, push forward twice quickly. Hop. Oh, sprinting. While you hold forward, the character will continue to sprint unless they run out of sprint time or food. טוב, בוא לא נרעיב את עצמנו כבר. Press X to continue. Press X to jump. Yay! Hold R2 to mine and chop using your hands. זה יהיה חצי באנגלית, אני מתאר לעצמי מה שקורה פה. טוב, בוא נתחיל כרגיל. כמו כל דבר שעושים במיינקראפט בהתחלה, unlock full game, לא תודה, לא עכשיו. כמו כל דבר, בוא נתחיל מלהרביץ לעצים. קודם כל נרביץ לעצים, טק טק טק. הם שמרו למשחק פחות או יותר אותו דבר. הם הוסיפו פה גם, אני רואה את העניין של הרעב, מה שאני חושב שבגרסה של האקסבוקס בהתחלה לא היה. אני לא יודע אם היום יש, לא שיחקתי הרבה זמן. אבל הם הוסיפו את עניין הרעב. הגרסה של האקסבוקס הייתה כמו המיינקראפט אלפא כזה, או בטא. אם יצא לכם לשחק, שזה היה עוד עדיין בלי עמד רעב, והיה מאוד מאוד פשוט. בואו נאסוף. בדרך כלל 11 זה מספיק, ואני רואה שהם נתנו פה בדיוק 11. נכון? או 12? 11. יפה מאוד, בואו נעשה קראפטינג, ריבוע זה בשביל לעשות קראפטינג, בואו נהפוך את הכל, כן, את הכל. לא, בסדר, I know, תן לי לעשות את זה אבל. Press ריבוע to show the item description. I don't want to... תן לי לבנות. אוקיי. פלק, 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 פלק. תודה רבה. יותר מדי הסברים. אני יודע, you don't have all the ingredients. I know, בוא נעשה איזה כמה מקלות. מה? תן? מה? אוקיי. רגע, בוא נעשה... זה נודניק. בוא נעשה crafting table. לא. קצת נודניק הדמו הזה. בואו ניכנס, נשים כבר פה את הקראפטינג טייבל. עם זה מעבירים, ועם זה שמים, ועם זה מפעילים.
ועם זה, שימו לב, רואים שחקתי באקסבוקס. אם אתם מצליחים, אני אסביר לכם איך זה עובד, אם שחקתם עד היום רק על המחשב. ג'ויסטיקים כרגיל להסתכל, רגע, להסתכל עם הימני, ללכת עם השמאלי, זה כרגיל כמו כל משחק. טריגר ימני זה כדי להרביץ לדברים, טריגר שמאלי זה כדי להפעיל דברים. אז נניח אם אני הולך פה לקרפטינג טייבל, אני עושה לה טריגר שמאלי, והוא פותח לי את כל האפשרויות. עכשיו, הם שמו את זה בקטגוריות, אתם רואים, יש את כל הסוגי קוביות שאני יכול לעשות, ואוכל לעשות בעתיד. פה זה כלים, פה זה עוגיות וכל מיני דברים שאני יכול לרפא את עצמי ועוגות וכאלה, אחרי זה יש לי ארמור מכל הסוגים, אחרי זה יש מקניזם, זיינו לכל הרדסטון והשטויות האלה, אחרי זה טרנספורט לכל המסילות והמיינקארטס, ואחרי זה כל דקוריישנס בעצם. זכוכית ווול וג'וקבוקס ושלפס וכל השטויות האלה. בואו נעשה כרגע, אני רוצה לעשות לעצמי פיקאקס אחד, קאנסל. עכשיו בניגוד לגרסה במחשב, אתם לא צריכים להניח את הדברים, אתם רואים, אתם פשוט עומדים והוא מראה לכם לבד את המתכון, אתם לא צריכים לזכור את המתכון, המתכון כבר קיים, אתם רק צריכים ללחוץ והוא יוצר לכם אותו, אבל אני רוצה פיקאקס כדי שאני אוכל לקחת, זה תמיד אני עושה, דבר ראשון, שלוש אבנים, יפה. שלוש אבנים, נעשה פיקאקס מאבן, ואז רגע, ואז אני כבר לא צריך, בוא נעשה משולש, זה די, unlock full game כל רגע, משולש זה inventory, ואז עכשיו הוא יסביר לי שעה על ה-inventory. I know how to use inventory, תודה רבה. בוא נעיף את ה-wooden pickaxe כי אני כבר לא צריך אותו, ונעיף את ה-dirt כי אני לא רוצה אותו, וניקח את ה-pickaxe ונשים אותו ראשון. את אלה אפשר לשים למעלה, אני לא צריך אותם מולי כרגע. יפה. למרות שבדרך כלל אני עושה לעצמי stone pickaxe כדי שאני אוכל, מה אתה רוצה? זה move around, נכון, אני צריך טוב, בוא נעשה לעצמי הופ, נעשה לעצמי חרב כדי שאני אוכל להרוג פה איזה חזיר. צ'יק קוש, צ'יק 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 צ'יק, נעשה חרב מזה, זה מספיק טוב. וואו, נודניק עם ה-unlock the game. בוא נלך למצוא איזה חזיר. הופ, איך עשיתי את זה? אם לוחצים. די, כמה הוראות יש לך. טוב, זה בכל זאת טוטוריאל. זה החלק של הטוטוריאל, אוקיי, הנה כבשה, כבשה זה פחות מעניין אותי. אני ארוג אותה בכל זאת, חזיר יש? אין חזירים? אז איך אני אמור לאכול? יש לי בטבע אוכל, וואי, מים. בקיצור, בדרך כלל אני עושה לעצמי קודם כל מקוש מאבן כדי שאני אוכל למצוא פחם כדי שאני אוכל רגע אז באינבנטורי שלי יש לי כבר אחד כזה, אוקיי, בואו ניקח סטייק כדי שאני אוכל לעשות לפידים. אני חושב על יותר מדי דברים בו זמנית. בואו נאכל את הסטייק. יפה, אכלנו, הכל בסדר. With food, yes, I know, I just did it. Open crafting interface. מה אתה רוצה עכשיו שאני אעשה? A lot of crafting can involve multiples. עשיתי את זה כבר, אתה נורמלי? הנה, מה אתה רוצה ממני? Use items, interact with objects, and place some items. יופי, night will approach. יש כאן, אתם בטח טועים למה אני לא הולך לכאן, זה בגלל שהוא לא נותן לי להתקדם עד שאני לא מסיים את הטוטוריאל. שזה קצת מעצבן, אתה עומד כאן ואתה, אני רוצה להמשיך, אבל הוא לא נותן לך. You cannot leave this area. טוב, nearby there's an abandoned miner's shelter that you can complete to be safe overnight. אוקיי, אז אני צריך לבנות את זה. בוא נוריד עוד איזה עץ. רק בשביל שיהיו לי מספיק planks of wood, ואז אני אבנה את השלטר, ואז אנחנו נראה לי אחרי שנסיים, לא, יש עוד כמה צעדים. ואז אנחנו נסיים את הטוטוריאל הקצת מעצבן הזה.
טוב, אני חושב שבינתיים... ריני, אני כבר יכול? לא יודע אם אני יכול כבר. אני חושב שבינתיים אני אסביר לכם למה אנחנו לא ממש עושים סרטוני מיינקראפט, למרות שאנחנו מאוד אוהבים מיינקראפט. גם אני וגם קרין הם מעריצים די מושבעים של מיינקראפט, ושיחקנו שעות על שעות על שעות של מיינקראפט. בוא נשלים פה בינתיים את הזה. ועדיין משום מה בערוץ שלנו, בניגוד לכמעט כל הערוצים ביוטיוב, אנחנו לא עושים מיינקראפט. ואני חושב שהתשובה נמצאת בגוף השאלה, כולם עושים מיינקראפט. ואנחנו מנסים להיות קצת שונים ממה שכולם עושים, אנחנו לא אוהבים לעשות את מה שכולם עושים. אוי, מה עשיתי עכשיו? תן לי לצאת רגע. אנחנו אוהבים להיות מיוחדים ושונים. אז אנחנו דווקא מיינקראפט אנחנו בינתיים לא עושים, למרות שבהחלט יש לנו תוכניות ביום שיהיה לנו סרבר נורמלי לעשות עליו הוסט, אנחנו בהחלט שוקלים לעשות, בוא נעשה גם דלת, נעשה גם דלת. עוד שנראה לי שהוא כבר נותן לי לצאת, בוא נראה אם הוא ייתן לי כבר לצאת, כי נראה לי שנגמר לנו הטוטוריאל. בקיצור, ביום שיהיה לנו סרבר נורמלי, ייי, אני יכול. אז אנחנו רוצים לעשות משהו מעניין. יש לנו מיוזיק דיסק, יש לנו ג'וק בוקס, יש לנו בואו עם פליים ו-20 חיצים. יפה מאוד, את זה אפשר להשאיר פה. מאפ, בואו ניקח מאפ, נשים אותה כאן. מה עוד אפשר להעיף? את זה אפשר להעיף. וודן סורד, תכף אני אקבל איירון סורד וגם את זה. אוי, מה אהבתי? תקליט? לא, אני רוצה לשמוע. את זה נעיף ואת זה אנחנו לא צריכים, תכף תראו למה לא צריך את כל זה. יפה. במי אני יכול לראות? בוא נראה. בוא נראה במישהו. האמת שעוד לא יריתי בגרסה הזאת, אבל כמה קשה זה כבר יכול להיות? הופ! פוז! אי. הופ! פוז! הישרפי לך! הישרפי לך, כבשה מטופשת. כאן זה מלמד אתכם את כל הפארמינג למיניהם. I know, פארמינג למיניהם וברידינג. לעשות ברידינג צ'יקנס ופיגס ווולפס, ויש לנו פה אפילו אוסלוטס, שזה מגניב לגמרי, שאתם בטח קוראים להם חתולים, הם קוראים להם אוסלוטס, זה סוג מאוד מאוד מסוים של חתול. בואו נראה מה עוד יש פה. בקיצור, אנחנו מחכים בתכלס להזדמנות הנכונה ליצור משהו ייחודי במיינקראפט, לא לעשות פשוט את מה שכולם עושים. אנחנו לא רוצים לעשות עוד סורווייבל כמו כולם. פה, יש לי סורד, ואת זה, ואת זה, ואת זה. ואת זה. רגע, בוא נשים את המיוזיק דיסק ונשים בו. מקסים. רגע, רגע. אני רוצה לקחת את זה. Yes, I know. I need some enchanting, כי אני בלבל מאוד מאוד נמוך. בוא נשבור את כולם ונעלה בדרגות כדי שנוכל לחשף את החרב שלנו. אני חושב שזה חשוב. חרב מחושבת זה חשוב. הכל, break all the bottles! איזה לבל נגיע? 22! 22, עכשיו נוכל לקחת את ה... Yes, I know enchanting. ניקח את החרב שלנו, נשים אותה. פלוק! זה נמוך מדי. נמוך. פלוק! 21. כן, אנחנו לבל 22, נראה לי ש-21 זה פחות או יותר הכי טוב שנוכל. נלחץ על זה ונראה מה קיבלנו. קיבלנו לוטינג 2.
Really? Looting. טוב, יענו, אנחנו נקבל... אופה. ירד הלילה. או, או! כן, חצוף אחד. לא עכשיו! או, כן, אתם רואים? קיבלנו יותר ממנו. גניב. מגניב, מגניב. אה. וכאן, רגע, מה? רגע! חרב. בוא נעביר כמה דברים, לא צריך את זה ולא צריך את זה. עכשיו בוא נשבור את אלה, ונעשה לנו סנאומן. אלה סנאומן, וואי, שלום לך סנאומן, בוא תלך, תשאיר עקבות של שלג, ובוא נשבור גם את זה. משאיר פה? לא, הוא לא משאיר עקבות של שלג. איזה מוזר, בגרסה הזאת הוא לא משאיר עקבות. ובואו נעשה גולם, איירון גולם, שלום לך, איזה חמוד אתה. להתראות, לך, תגן על ה... טסטיפיקטס. אף פעם לא הבנתי את השם הזה, טסטיפיקטס. מה זה טסטיפיקטס? איזה מין שם זה? אוקיי, פה אנחנו יכולים ללמוד כל מיני דברים שקשורים ברדסטון. להפעיל שטויות, דברים, נה, לא מעניין. מה, זרקתי משהו? לא. ופה יש לנו מיינקארט, שאנחנו יכולים להיכנס, או, שברתי אותה. שיט. בוא נניח אותה, נלך, והופ, ניכנס. קדימה, קדימה, אתה יכול? אתה יכול? וואי, וזהו. זה כל מה שנותנים לנו פה מבחינת הסבר על מיינקארטס. לא נורא. הופ הופ. או, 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 או. רגע, רגע, רגע. נבלה. הופ. מה אתה עושה? או, הופ. הופ. יאי, מת. יפה מאוד. בוא נראה מה עוד מחכה לנו פה בדיימו. איי, יש משהו כל כך מרגיע, לא יכולת להגן עליי מהשלד הזה, יש משהו כל כך מרגיע במיינקראפט, באמת, משהו פשוט, כזה. Wooden doors, מקסים, מלמד אותי על wooden doors, יש פה sandstone, או, פיגי, הלו, פיגו, ביי, פיגו, בוא, לא, אל תברח לשם, בוא הנה. Give me your pork. לא? אתה הולך לתת לי פורק, אה? מה יש למטה? קריפרים? משהו? או, נראה כאילו יש שם משהו. כפר! יש שם כפר. טוב, לא הכנתי לפידים. בואו נשבור לפידים וניקח אותם. כי עוד מעט אני בטח אצטרך לפידים. נו? פיד. לפיד. תומי לפיד, יאיר לפיד, ולפיד לפיד. כמה לפידים יש לי? שישה, בסדר. שהוא כל כך מרגיע במיינקראפט, כל כך כזה, לשבת ולבנות שעות. אני וקרין בעיקר היינו בונים, אנחנו פחות טובים ב... אוי, הנה זומבי. או, קריפר, ביי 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 ביי, בוז'. פחות טובים בבנייה של מבנים, אנחנו לא כאלה טובים בארכיטקטורה. יכול שהוא לא ייתן לי לישון פה. פחות טובים בארכיטקטורה, אבל היינו מאוד טובים בליצור תמונות. בלקחת תמונה ולבנות פיקסל פיקסל לפי הצבע. ובנינו כל מיני דברים ממש מגניבים, אני חושב שאיפשהו על המחשב עוד יש לי את זה שמור. ספרייה. שלום, ספרייה, ועוד פעם אפשר זה, למרות שאני לבל אחד, אז אין טעם לנסות אפילו לחשף. בקיצור, בנינו דברים מטורפים, מטורפים. בנינו, או, מעניין אם אני אוכל, חכו רגע, אני אראה לכם מה בנינו. רגע. חזרתי. בניתי כזה, את זה. רואים את זה? אתם רואים? עושה את זה מקרוב. זה בנוי מפיקסלים כאלה.
אז את זה בניתי במיינקראפט, זה היה נורא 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 גבוה, יצא מאוד מאוד גדול ומאוד מאוד מאוד דומה. הלכתי פיקסל פיקסל ובניתי, ואז בחיים האמיתיים בניתי לי חרב ומקוש. סתם, לא בניתי אותם, זה שלי. בקיצור, אם חשבתם שאנחנו לא אוהבים מיינקראפט, אתם טועים, ובגדול, אנחנו מאוד מאוד אוהבים מיינקראפט. ומדי פעם פשוט להיכנס ולהעביר איזה שעתיים, שלוש כזה. כי אני חושב שאין הרבה משחקים יותר ממכרים. הם מתפוצצים פה יותר בקלות, הקריפרים. אין הרבה משחקים יותר ממכרים מזה. את זה יש לי גם בתור דסקטופ. אגב, בתור כאילו וולפייפר לדסקטופ. את התמונות של מיינקראפט, יש אומן שהוא חבר של נוטש, זה אומן שוודי, הולנדי? אני לא זוכר מאיפה נוטש הגיע, הולנד, שוודיה, לא יודע, מקום עם שלג. וחבר שלו יוצר את כל היצירות האלה, ויש את האתר שלו שאתם יכולים להיכנס אליו. אתם יודעים מה? בואו נראה, בקסם העריכה אני אנסה למצוא את האתר שלו, ונראה לי שהאתר שלו כאן. אני רושם אותו כאן, עכשיו מעליי, אני מקווה. אז אתם מוזמנים להיכנס לשם, יש לו את כל התמונות האלה להורדה, ואתם יכולים לשים את זה בתור דסקטופ, מאוד מאוד נחמד. איזה עוד דברים יש לנו פה? בלה בלה בלה, יש פה ידית, מה? יש לנו פה ירידל, זה, מה זה הדבר הזה? דאנג'ן? נמשיך, נרד עוד קצת, אופה, וואו. Very nice, very nice. מאוד נחמד פה. קצת נראה לי מפחיד. אין פה יצורים, משהו, אף אחד. אאו, יש פה. איפה הוא? הנה הוא. תגיד לי, מי אתה חושב שאתה? אה? חצוף אחד. אוי, אוי. תביא לי את החץ הזה. אה, אי אפשר. טוב, אז נראה כיף האמת. לפלייסטיישן 3, אני יודע שלאקסבוקס הוא נהדר. יש לנו את המשחק, אני לא מוצא אותו, משגע אותי, אני לא רואה אותו עכשיו. יש פה יותר מדי משחקים ואנחנו לא מספיק מסודרים עדיין. עברנו למשרדים חדשים, אז יש פה קצת בלגן. אבל יש לנו אותו לאקסבוקס והוא היה נורא כיף. נו, למה לא מצליח לעלות? תודה רבה. בואו נראה מה יש לי כאן. Ooh, a pair of boots. Feather falling. 4, לא רע. ועוד דיסק. כן, אין לנו צריך דיסק עכשיו. בואו נראה. בואו נשים את הבוטס. Iron boots. Yeah. שזה אומר שאני יכול לקפוץ עכשיו ולא יקרה לי כלום. בואו נראה. וואי. הוריד לי חצי לב. בסדר. יפה. יפה מאוד, יפה מאוד, מה יש לנו כאן? אופה, אפשר לצאת החוצה. ונראה כאילו שכבר יום. ייי, יום. וואי. Hold X to swim. אוקיי. וזה החלק איפה שהיה ברידינג וכל זה. טוב, יפה מאוד, יפה מאוד. נחמד מאוד, קצת מוזר שזה הגיע כל כך מאוחר לפלייסטיישן 3. מעניין אם זה יצא גם לפלייסטיישן 4, אני לא כל כך רואה סיבה שלא. בואו ניקח קצת פחם, נכין עוד קצת לפידים. או, הלו, קריפר. הלו. לך. לך מפה, לך מפה, לא, לא. לא, I don't want to unlock full game, רגע. הוא עושה לך את זה בכוונה, נראה לי, איך שמגיע הקריפר, אז הוא כאילו מכניס את זה מהר. מה חסר לי? Torch charcoal, מה הבעיה? למה אני לא יכול להכין? יש לי... אין לי את המקלות, לא שמרתי את המקלות. לא נורא, לא נורא, לא צריך. פה גם ברזל אני רואה. טוב, קסום ונהדר כתמיד. משחק פשוט מקסים. לא ניקח, בטח פה יש סירות.
ייי, יש פה סירות. בוא ניקח לנו איזה 2-3 סירות, כי כמעט תמיד אני שובר סירות. נשים במקום המפה. סירה. פלוק. פלוץ'. פלוש קייט. יפה מאוד. I know about boats. I know about everything. ונשוט לנו אל עבר האופק. מה זה? לא יודע. ונאמר לכם שלום בשלב זה. ואם באמת נצליח לארגן איזשהו שרת, יכול להיות שנעשה שרת לקהילה כזה, שתוכלו לבנות בו דברים, או שנמצא איזה רעיון אחר לאיזה פינה נחמדה שבה אנחנו לא יודע מה, נעשה משהו שקשור למיינקראפט, כי זה לא ספק אחד המשחקים הגדולים שנוצרו אי פעם, ונוטש הוא גאון. כולנו אוהבים את נוטש. למרות שהיום נוטש כבר לא ממש קשור למשחק הזה יותר. לא עושה בכלום. קוקו בידס. אפשר להכין קקאו. אוי, הנה, אתם רואים? הרסתי. הרסתי ספינה. זהו. מספיק. נאמר לכם שלום. ביי ביי. ביי ביי.